בקלאש רויאל, אני ארנה 18 וואלה, כן, ארנה 18, כמו שאתם רואים אני מופסד טיפה בגביעים, אנחנו ננסה להרוויח אותם ביחד, עוד מעט אנחנו משיגים את התיבה הזאת, תיבת צ'מפיון, זה אחלה באחלה של דבר. קיצור, תראו, רגע בואו נשדרג, למה זה לא מסודר? אוקיי, אז כן, זה הדק שלי בקלאש רויאל, רגע, זה הדק שלי בקלאש רויאל. אתם מוזמנים לשום תגובות כאן למטה אם אתם רוצים שאני אחליף משהו, מציעים לי משהו, אני לא יודע. וחברים, יש הגרלה על דיימונד פאס, כמו שאתם רואים אני קניתי את זה כבר, כי העונה אני שיחקתי הרבה. אז יש הגרלה על דיימונד פאס, כדי להיכנס אתם צריכים להירשם ולהפעיל את הפעמון, ולתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, ואתם בפנים, ואחד מכם יזכה בדיימונד פאס של העונה הבאה. אז יאללה, אז בלי הרבה חפירות בואו נתחיל כבר. טוב, טאוור לבל 13, טאוור לבל 13 הבן אדם יצא. יהיה קצת קשה, רגע, יופי, זה נתחיל. פאק, אותו שמתי בו בלבד. שם לי, לבד. זה היה מפגר מה שקרה עכשיו, אבל בסדר. סבבה, נשים לו גולדן על פרינס, ולוקח הרבה מאוד אליקסר. אוקיי, אני יודע שלא שומעים אותי כל כך, אבל אני מבטיח להשתפר, ובואו נמשיך. יופי. התקפה טובה שם של הפרינס. וואו, הוא הרס לנו טאוור, וואי, לא שמתי לב. וואי, אני לא מאמין. ברל גם דמג' ממש סביר. יאללה, וואי, שמור, הוא טוב ממש. כן, טוב ממש. זה שם לגבור אליקסר אני חושב, אבל בסדר, זה יעזור לנו טיפה. והנה, הוא כנראה מוריד את הטאוור השני. טוב, משחק ראשון כנראה פשלה אחת גדולה. משחק ראשון, פשלה אחת גדולה כרגע זה מה שזה נראה. שם לי וויזארד, וואו, ועכשיו הוא גם שם לי את זאת אומרת שאינפרנו לא טוב פה. בכלל. אין לי אז כל כך מה לשים עליו, הוא משאיר אותי בלי אפשרויות, והנה גם טאוור השני הלך. משחק ראשון אנחנו מפסידים. משחק ראשון הפסדנו. עורך שים לב פה קאט ונתחיל במשחק השני. הנה עורך שם קאט. טוב, אז יאללה. וואו, סייקל נחמד. אני חושב שאני אפתח פה מפרים. אוקיי. הוא שם רגע נייט על ההתחלה. קשה. אבל תראו פה, נזכרנו, זריז. יופי, עכשיו היא יורה עליהם. לא טוב. גולדן לך קצת. לא. הייתי יכול לעשות פה משהו, אז זה פשוט לא הרס לי הכל. טוב, זה על הוויזארד. מאוד קשה להיות בארנה הזאת בלי לוג ובלי מגה-נייט ובלי כלום, באמת. תקשיבו, אין לי מגה-נייט, אין לי כלום. אין לי לוג. זאת אומרת שאין לי כל כך מה לשים על פרינסס ועל הדברים הקטנים האלה שהוא שם. טוב, אז פרינס יתקיף קצת. הופה. עכשיו הוא יתקיף את הוויץ'. יופי. עכשיו את הטאוור. יופי. הוא מוביל עליי בטירוף.
וואי, אנחנו לא עושים קודם את זה, אנחנו לא עושים קודם את הטאוור, אנחנו לא עושים קודם את הטאוור. רגע, אולי כן. סבבה דמג', סבבה דמג', סבבה. עכשיו אנחנו מובילים עליו בטיפה. סבבה. כן, התכוונתי שהוא יעשה את זה. יופי, עכשיו כאילו. יאללה. דאבל אליקסיר, יאללה, אנחנו מתחילים. יאללה, בלגן, בואו נקווה שנצליח להוריד לו טאוור פה בדאבל אליקסיר המשוגע. טוב, אז תקשיבו, יש לי רעיון די טוב לעשות. לא משנה, עכשיו תלכי להתקינו עם המגנאית שלי. יופי, הוויזרד זה חי. זה יתרון סבבה, זה יתרון משמעותי מאוד. יופי, הגולדן מצליח איכשהו. אני מקווה מאוד שאין לו לוג, סבבה. לא עשינו פה דמג'. אבל סבבה, יופי של הגנה. לא הכל זה התקפה בחיים. תראו. יש לי מהלך די טוב לעשות, והנה, הוא תמיד מקלקל לי אותו עם אנשים סוסה. טוב, תקשיבו, הוא אומר לכל הסקלטונים, הנה, תראו. יופי. דמג' מצוין, ו... GG. משחק שני, אנחנו מתחילים, עשינו פרוקט למשחק השלישי. אז משחק שלישי אנחנו מתחילים, כנראה שזה יהיה המשחק האחרון כרגע, לסרטון הזה, כסרטון ראשון בערוץ. כנראה שזה יהיה המשחק האחרון, כן. טוב, תקשיבו, סייקל סבבה. אני מחכה שהוא ישים. אוקיי, הנה, הוא שם וויץ', הוא מתחיל עם וויץ'. אז תראו. משהו די טוב. יופי. לא, הוא מוביל עלינו. חבל. אוי ואבוי. אוי, לא, זה לא היה טוב. וואו, כמה דמג'. המיניונס האלה יכולים לשים, וכנראה שאני אשים אותם מדק לסרטון הבא כבר. הוריד לי טאוור, אבל היי, גם אנחנו עשינו לו אחלה דמג' בטאוור. זאת אומרת שכרגע אנחנו בסבבה. בואו נקווה שהוא לא יחנוק כאילו עם כל מיני כלפים אחרים. סבבה, עכשיו הוא בטח ישים למברד על הפרינס. לא, הוא שם דווקא וויץ'. וואי, הייתי יכול לשים... חבל שלא שמתי, זה היה יכול לעזור שם. הופה. זהו, אתה אומר שהוא הלך דאבל אליקסיר. יופי. וויזרד כאן, יוריד לו את כל המיניונס. לא טוב. לא טוב, למברד ג'ק עושה... אוקיי. תקשיבו, כנראה שאנחנו מפסידים את המשחק הזה. כנראה שאנחנו מפסידים את המשחק הזה. בואו נחסוך את זה ממכם, הפסדתי, אבל אני עושה עוד משחק. יאללה, משחק רביעי ואחרון לסרטון, אחרון לגמרי. תקשיבו, זהו, עכשיו אני הולך לעשות דברים מפתיעים, כאילו עכשיו אני פותח עם גובלין ברל, כמו שאתם רואים. לא אכפת לי, יש לו לוג, אין לו לוג, כאילו, לא אכפת לי, ויזרד פה יעשה את העבודה. יופי, כרגע אנחנו מובילים עליו. אוי, לא, אבל רגע, אני אקרא לכם את כל זה. כן, מגנייט הורס לנו פה את כל התוכניות. והוא הולך להתקיף גם את הטאוור. לא טוב בכלל המצב, שלנו. הופה, אבל רגע, הגובלין שלו ירד. סבבה, אנחנו נסיים פה בזכות הזאפ.
אבל רק בזכות הזאפ, אין משהו אחר שיכול לעזור לו. מקווה מאוד שאין לו לוג, אוקיי, יש לו ארוס. או-או. לא טוב. תשמעו, הדבר היחיד שיש לי לשים אותו בקריס. היה לי לשים אותו גם גולדן אייטם. עכשיו גולדן אייט, יופי. סבבה. איכשהו אנחנו מצליחים להינצל, אבל כן, כנראה שעכשיו הוא הוריד לנו את הטאוור. חבר'ה, כבר, אם אתם כאן, לא לשכוח להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, ממש מאוד שיעזור לי. אנחנו כרגע על 16 סאבים, כאילו, לפחות שאני בסרטון. יאללה, המטרה כרגע זה 50 סאבים. מטרה צנועה, לא כזאת קשה. כל מי צופה בסרטון, אני אשמח ממש אם תשימו סאב, זה גם מכניס אתכם להגרלה, כאילו מה אכפת לכם. אוקיי, אנחנו מסיימים, אין מה לעשות, נקבל את ההפסדים, סרטון הבא ילך יום לא טוב פשוט, לא יודע איך היה לי את המצב רוח, לא נורא, הפסד מוחץ קיבלנו פה, כן, אבל לא נורא, סרטון הבא ילך יותר טוב, אבל יותר פחים. תודה רבה לכל מצטפה, שימו לייק, גם פרגנו פה בלייק. אני רוצה גם להגיד תודה רבה גם לעורך שלי, שאתם רואים את הסרטון הזה שהוא כבר ערך, תודה רבה לעורך.